1911. שערי בצלאל נפתחים לפני הקינמטוגרף היהודי הראשון בארץ ישראל, מורי רוזנברג. בוריס שץ, המנהל, מסייע לאורחיו לרדת מהכרכרה. רוזנברג, סוחר עמיד מאנגליה, הביא עמו מצלמת ראינוע, צילם, התרשם ורשם ביומנו. בתום יום העבודה יצאנו לחצר בית הספר. בפאתי החצר מנגנת התזמורת. ובאותו הזמן, צלם בית הספר משתדל להנציח את המחזה. הצלם יעקב בן דוב היה אז מחלקת הפוטוגרפיה של בצלאל, ועסק בהגדלה ובהעתקה של תמונות ממראות הארץ, טיפוסים, זכוכיות לפנסי קסם, גם בצבעים. האורחים הלכו. אחר רצון לצלם תמונה נאה, הלהיב את דמיונו של בן דוב, וב-1912 פנה אל ארתור רופין, ראש המשרד הארץ ישראלי. אנוכי מבקש על ידו הלוואה מהקופה הלאומית בסך 2,500 פרנק, בכדי לקנות לי מכונה קינמטוגרפית וכל המכשירים הצרופים לה. החלום מתעכב עד סוף מלחמת העולם הראשונה. בסוף שנת 1917, לפני שחרור ירושלים, רכשתי לי את מכונת הראינוע הראשונה בארץ ישראל והידיעות הנחוצות לזה. פגשתי לראשונה את המשחרר הגנרל אלנבי עם צבאו בשערי ירושלים. זו הייתה התמונה הראשונה להפילם שלי, יהודה המשוחררת. באפריל 1918 הוא ממשיך לצלם. הנה הקומיסיה העברית הראשונה בנשיאותו של הפרופסור ויצמן ובנוכחותו של ג'יימס רוטשילד ליד הכותל המערבי. פגישת כבוד לאלנבי על ידי העדה העברית בירושלים. אלפי ערבים חוגגים את החג הערבי נבי מוסה במקום המקדש. אבן הפינה של האוניברסיטה העברית. ובנוסף מראות מהחיים במושבות יהודה המשוחררות. חיי הגדודים העבריים מוצגים בסרט הבא, ארץ ישראל המשוחררת. זהו סרטה של חברת מנורה, אשר נוסדה בירושלים על ידי בן דוב ושותפו מרדכי שוורץ. מנורה הייתה החברה הארץ ישראלית הראשונה להוצאת פילם לראינוע. הסרט מציג תרגילי צבא ואימוני נשק ביפו, ביתר ורפיח, את ארוחת הצהריים של הגדודאים. מסדר מול הדגל המתנופף ברוח באוהלי הגדוד ה-40. קריאה בתורה ותפילת מנחה במחנה הגדוד ה-38 ונאומו של רב הצבא. ויש גם חתונה בגדוד והחיילים חוגגים. הנה זאב ז'בוטינסקי יוצר הגדודים במדב. ואת ההלוכה הארוכה לזכר חברים שנפלו בשדה הקברות של החיילים העבריים בירושלים. בחג הפסח נערכה קבלת פנים לחיילים היהודים מחזית ארץ ישראל, עולי רגל ירושלימה לחג הפסח.
הסרט מציג מראות מהארץ. הרכבת על חוף הים בחיפה. מראה העיר מפסגת הכרמל ורחובותיה המבהיקים של העיר התחתית החדשה. בירושלים יוצאים ילדי בית הכרם לנטיות ט"ו בשבט, ובחולדה הגברים דשים בגורן והנשים נוהגות שברים. ב-12 ביולי 1920 הגיע הנציב העליון על המשחטת קנטאור. הפילם שיבת ציון נעשה על פי האיניציאטיבה העצמית. כניסת הנציב הראשון ליהודה, היהודי סר הרברט סמואל, גרם להרבה דמעות גיל של העם המצפה לגאולה בכל רחבי הגולה. הנציב לבוש מדים צחורים התקבל בבית הנתיבות של הרכבת בירושלים על ידי משמר הכבוד. בשבת נחמו התפלל בבית הכנסת חורבת רבי יהודה החסיד וסייר ברובע היהודי. הגברת סמואל ובעלה ואלנבי המשחרר הזמינו לארמון הממשלה את באי כוח העדות השונות. היה שם הפטריארך היווני והארמני, הרב קוק, ואפילו אליעזר בן יהודה הוזמן. בפתח תקווה העברית התקבל הנציב בהמון עם בהתרגשות של חבלי משיח, ובבאר שבע הערבית ערכו לכבודו תחרויות ספורט. החגיגה הרשמית הראשונה הייתה חתונה יהודית כדת משה וישראל, אשר נערכה בשישה בדצמבר 1920 בארמון הנציב. החתן, אדווין סמואל הבן, נשא את הדסה גרוזובסקי ילידת הארץ. לקבלת הפנים החגיגית הגיעו כל מושלי המחוזות. שי מקורי ומפתיע הביא מושל מחוז באר שבע, אשר הכתיר את סמואל הצעיר לראש השכים הבדואים. הפילם הכיל מראות מכל ארץ ישראל. חיי החלוצים הראשונים אשר עקרו הרים וסללו דרכים. שארית הגדודים העבריים והמעבר שלהם משימוש בחרב אל עבודה בעת ובמעדר. אחרי הצגת הפילם בקונגרס ה-12 בקארלסבאד, רכשה אותו הקרן הקיימת. ביקורו של וינסטון צ'רצ'יל, וזיר המושבות הבריטי, היה אחת ההוספות לגרסה החדשה שנקראה ארץ ישראל המתחדשת. צ'רצ'יל ואשתו התקבלו בהתלהבות. לפמליה הצטרפו ארתור רופין, ג'יימס רוטשילד ואשתו, הנציב העליון, נחום סוקולוב והרבנים. הנה מיניסטרים של הממשלה המנדטורית מאשרים קבל עם את איגרת השחרור של ישראל בארצו, בירושלים. צ'רצ'יל מקבל בארמון הממשלה את ראשי העדות והדתות, יהודים וערבים. היו שם האמיר עבדאללה,
המלך הראשון של עבר הירדן, וראשי השבטים הבדואים מיהרו לקוד קידה וללחוץ את ידו של נציג המלך החדש. הסרט מעשה בתייר אמריקאי בארץ ישראל שעובר את הארץ ורואה את כל משקי הקרן הקיימת הוזמן לאחר הצלחת הסרט הקודם. להפקת הסרט הצטרף יהודי אמריקאי בעל אמצעים, ויליאם טופקיס, שהיו לו ידיעות גם בתחום הרעינוע. בחודש מאי 1923 רשם ביומנו את מהלך הצילומים ושיבח את עבודתו של בן דוב. טופקיס חשב לעודד את התיירות מאמריקה לארץ בסיוע סרט זה. האין איפה הארץ יפה? האין בדעתו להישאר כאן? זה מתאים ליהודי מזרח אירופה, אבל לא לאהבתי את המולדת האמריקאית. התייר התפעל ממה שראה, התרגש ממי שפגש, הוציא שק לקרן הקיימת, והבטיח לשוב ולהתיישב כאן. אני כשלעצמי לא מצאתי סיפוק נפשי בפילם הזה. החיים בארץ ישראל באותו זמן מלאים עבודה והמולה. בעיתון דואר היום התפרסמה הביקורת הראשונה על סרט עברי, כנראה על ידי אביגדור המאירי. בסרט זה ניכר שרצו לקשר באיזה אופן שהוא את התמונות. לתכלית זו סידרו כאין סיפור שבו נוסע תייר יהודי בלוויית מורה דרך, המראה לתייר את כל העבודה שעשו היהודים. אין ספק שאופן זה הוא האמצעי הכי טוב של התעמולה, כי הקהל העברי בגלות רואה לפניו להיכן זורם הכסף שלו. התמונות הן בהירות מאוד, וכאן ההזדמנות להגיד כי הצלם בן דוב מתקדם בעבודתו יפה יפה. בדרכו רואה התייר את הארץ המתעוררת ופוגש את תושביה. מה שמך? באנגלית. את אוהבת אותי? רק עברית. אבי אחד החלוצים מצ'כוסלובקיה מגיע ברכבת העמק ובידיו ספר תורה. תל יוסף, מרכז גדוד העבודה, נקרא על שם הקפטן יוסף טרומפלדור. ולעת ערב הקוצרים שבים הביתה. ב-14 באוקטובר 1923 הוחגה ברוב פאר חגיגת נישואי הגברת רחל אוסישקין עם האדון שמעון בודנהיימר. בשעה 3 בדיוק נשמע כל ההמנון האנגלי מושר על ידי התזמורת לאות כי הוד מעלתו הנציב העליון ורעייתו מתקרבים ובאים. כל סמטה וכל שמנה של ירושלים העברית באה להשתתף בשמחה. אחרי רגעים אחדים נשמעת שירת התקווה. החתן, הקלה, הוריה והשושבינין באים ועולים אל האפיריון ועושים את ההקפות הנהוגות. מכונת הצילום של מר בן דוב מצלמת בשביל הרעינוע את כל המחזה היפה הזה. את הסרט שלח בן דוב כשי למשפחת אוסישקין. הנני שמח בזה להמציא לכם רגעי שמחה באמצעות פילם המכיל את האורות של יום שמחתכם בירושלים. הסרט הראשון של קרן היסוד, בנים בונים, הוכתר בהצלחה רבה בכל העולם. הוא מתאר את בניין הבית הלאומי העברי בארץ ישראל ההיסטורית. עתיקות ארץ ישראל הנחשפות ביהודה, בגליל ובשומרון, מעידות על העבר המפואר ומהוות בסיס לתקומה.
פרופסור סלושץ עומד בראש החברה הארכיאולוגית לחפירות ארץ ישראל ועוסק עם תלמידיו בגילוי עתיקות בעמק יהושפט בירושלים. רוב חלקי הסרט עבדו. הם מתארים את הבנים בונים מחדש את ארץ אבותיהם על אדמות הקרן הקיימת שנרכשו בכספי קרן היסוד. עבודת בניין אדירה הושקעה בהר הצופים בהקמת האוניברסיטה העברית בעצם ידיהם של הסטודנטים. וכשנשלמת עבודת הבניין, ירושלים לובשת חג. הנכבדים מגיעים מכל העולם בשיירה העולה אל הר הצופים. המקהלה פותחת בשירה והרב קוק מברך. כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. ויצמן מבטיח. האוניברסיטה תהיה בית אוצר לחוכמה. והנציב. ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ובלפור שב והצהיר. הבאים אחריכם ישקיפו אל היום הזה כאל אחת מאבני הדרך הגדולות ביותר בעתידכם. בן דוב ומצלמתו מלווים את הלורד בלפור בקבלת הפנים החגיגית עם הבילויים בסדרת הדקלים של ראשון לציון. ומוזמן לארוחה חגיגית שטעמה לא נשכח עד היום. ברחובות תל אביב החגיגה בעיצומה. ובחצר הגימנסיה צופה האורח במפגן ססגוני של התלמידים, מנופף לשלום במקבעת, ועולה על מכונית השרד להמשך הביקור. חצר הגימנסיה מופיעה גם בסרט הבא של קרן היסוד, הנוער בארץ ישראל. עתיד העם תלוי בחוסנו של הדור הצעיר, בהתפתחותו, בתרבותו, בהשכלתו, בלימוד המסורת ובחידוש חגי ישראל. וכשמדובר בגאונים הקטנים שלנו, הגאונים הגדולים באים לראות. פרופסור איינשטיין מתקבל ברוב כבוד ובתרועת תזמורת באוניברסיטה העברית. בעיקר כוונתי בפילם זה לצד החינוכי של הדור הצעיר אשר עתידנו בידו הוא. מילאתי את התוכנית לפי המציאות הארץ ישראלית. בתי ספר, חגיגות ספורט הילד בעיר ובכפר. בדרך כלל הנוער והילד בפרט הוא נושא לפילם. תמיד ער, רענן, מעודד, מלבב ואביב נצחי על כתפה. בסוף שנת 1927 הציג בן דוב את הסרט ההיסטורי הראשון מארץ ישראל שנודע בכינוי 10 שנות היסטוריה. 10 שנים מיום הכרזת בלפור עד יום הטבעת המטבע העברי. המודעות קראו לא פנטזיה, לא הזיות, לא משחק ראינו הרגיל, כי עם עובדות קיימות, יצירות חשובות ממשיות, רגעי התלהבות וכוח היצירה בעמנו. הצלחתי לאסוף את קרני האור של הרגעים הגדולים בתקופה זו ולרכז אותם בפילם אחד, ראי של חזון הגאולה בארץ ישראל במשך 10 השנים הראשונות לשחרורה ובניינה עם בניה. זהו ספר אורות יחיד במינו בהיסטוריה שלנו,
סרט עד לדורות. הנה רואים פנים בפנים את החיילים העבריים המשתתפים בכיבוש ובשחרור הארץ. הנה הם גדודי העבודה שלנו, החלוצים הבונים והסוללים. הנה יום פתיחת האוניברסיטה, בנוכחות באי כוח העולם התרבותי והמדיני. בלפור, אלנבי והנציב סמואל, פרופסור יהודה מגנס, נשיא האוניברסיטה, נואם. הנציב העליון השני, הלורד פלומר, התקבל בחשדנות וברגשות מעורבים, אך בימיו שקטה הארץ. הוא השתתף בתקסים רבים, הניח אבן פינה מאבני החומה השלישית לבית הבריאות הדסה על שם שטראוס, העניק לרעייתו את הכבוד לחתוך את הסרט בפתיחת יריד המזרח בתל אביב, והסיר את הלוט מהמטוס בקו לונדון בומביי על שם העיר ירושלים. ב-1926 הועלו עצמותיו של מקס נורדאו, מאבות התנועה הציונית. קהל רב ותזמורת אבל ליוו את הארון למנוחת עולמים בתל אביב. את החומר הזה יצרתי ביגיעה רבה וצברתיו במשך 10 שנים במטרה לשמור על הרגעים העיקרים שיש בהם לפעמים מתוך גילוי שכינה שלא יובדו, ושאפשר יהיה לעת מצו להאיר בהם את החשיכה. הסרט הבא היה אביב בארץ ישראל. הנוסע ממצרים מתקרב לארץ ישראל דרך המדבר, ובכנסו לארץ הוא רואה מבעד חלון הרכבת את הפרדסים וחרמי השקדים הפורחים של המושבות העבריות. מפתח תקווה מובילים את תפוחי הזהב ליפו, ומשם הם נשלחים לחוץ לארץ. הפילם החדש נבדל מאלו שקדמו לו בזה שהוא מציג מראות נוף כאלה שעד כה לא הוצגו. הוא מבליט את יופי ארצנו, הוא מעביר לפנינו את חיי העם היושב בארץ, את החגים היפים ואת המלבושים של בני העדות המזרחיות. האקליפטוס ניטה לצורך ייבוש הביצות, ואכן אקליפטוס בן 4 מספק גזע חזק. הזורעים בדמעה ברינה יקצורו. תל אביב, העיר העברית הראשונה, מופיעה בפילם זה בכל זיווה והדרה. הגמלים מובילים את הזיף-זיף מחוף הים אל העיר הנבנית, מ-60 משפחות ב-1909 ל-45,000 תושבים ב-1928. סדרות רחבות, המון הומה ממלא את הרחובות, ושוטרים עבריים משגיחים על התנועה. והנה חתונה מסורתית אצל יהודים בוחרים בירושלים. הקלה והחתן חוגגים בטקס מלא הדר ובמיטב המלבושים. התימנים בלבוש העדתי. הגשר הרומי העתיק עובר מעל הירדן. סמוך אליו מתבצעות העבודות הגדולות של רוטנברג. כך יוצא רוטנברג בתל אור את התחלת אספקת הכוח לפלסטינה. בקרוב יניעו זרמי הירדן את הטורבינות של תחנת הכוח האדירה למען כל ארץ ישראל. ובסוף הסרט נכתב, ישראל בני, בני ביתך בקרוב, חזק ונתחזק. בט"ו בשבט של שנת תרפ"ח נטעו את יער בלפור ליד גניגר. הנוטעים המכובדים, סר אלפרד מונד, הנציב העליון, הלורד פלומר, וסישקין, ופמליית הנכבדים, קיימו את הפסוק,
כי תבואו אל הארץ ונטעתם. היער צמח, ולימים דבק בו הכינוי היער המחושף. לאחרונה מחלה מסתורית קילתה את עצי האורן, והיער נכחד. פרעות תרפת העיבו על האווירה האופטימית, והיכו את היישוב היהודי בהלם. 20 יישובים נפגעו, חלקם ננטשו, ומכל מקום הגיעו הידיעות על רצח, ביזה וחורבן. ספרי קודש חוללו במושבות יהודה, ונפגעים רבים פונו אל בית הבריאות שטראוס בירושלים. בין הילדים שניצלו מן הטבח במוצא, צולם הילד מרדכי מקלף, שהיה הרמטכ"ל השלישי של צה"ל. הפרעות פגעו בקריאה הציונית לעלות לארץ ישראל, ובכדי לעודד את הרוח, הכין בן דוב סרט קצר, נקום ובנינו. ב-1932 הכין את יומן ארץ ישראל. בסרט הוצגו אחרוני הבילויים ביובל ה-50 של ראשון לציון. תערוכת יריד המזרח בתל אביב. משחקי המכבייה. והילולת פורים בתהלוכת העד לא ידע. המוסדות בחרו בסרטו של בן דוב, לאחר שלא הגיעו לעמק השווה עם אגדתי וירושלים סגל. בקיץ 1933 מצטרף בן דוב כעוזר צלם להפקת חלום עמי עם גדול החזנים יוסל רוזנבלט. שנתיים קודם, באפריל 1931, פונה בן דוב להנהלת הקרנות בהצעה לסרט. התוכן הוא קונצרט מוסיקלי סינגוגולי, תפילת יהודי העולם לארץ ישראל. בתוך בית כנסת סגנוני יופיע חזן טיפוסי, ובכל תפילה ערב ישיר זכרתי לך חסד נעורייך, הבן יקיר לי אפרים. ומראות המספרות את תוכן התפילה יופיעו ולאט לאט יעטפו אותו, ומתוכן הוא ימשיך וישמיע את שירתו. קשר חי בין תפילת דורות וארץ ישראל החיה. את צילומי הטבע יכינו פה בארץ, ואת הצילום הקולנועי יכינו בפריס. חלום עמי פתח עידן חדש, סרט עברי מדבר ומזמר. עידן הרעינוע הלך ודאך. מאמצי בן דוב לגייס אמצעים ומשקיעים לסרט מדבר עלו בתוהו. הוא חתם פרק ראשון בתולדות הסרט העברי ופינה את בימת הצילומים לממשיכי דרכו.